פטרול אבנר. פטרול אבנר זה פטרול שהתפקיד שלו זה לסייר בקסבה אבו סנאנה. קסבה אבו סנאנה נמצאת מול היישוב היהודי בחברון, השכונה פלסטינית. זה פטרול שהייתי בו רוב התקופה שלי בחברון. היינו כל פעם עולים לשמונה שעות, שמונה שעות מנוחה, שמונה שעות פטרול. אז השחיקה בתוך הפטרול הזה היא מאוד מאוד גדולה. המשימה של הפטרול הזה היא לא להפגין נוכחות. זאת אומרת, זה משהו שפעם היו אומרים להפגין נוכחות, אז אסור להפגין נוכחות, תראה לי לא להפגין נוכחות, אלא קוראים לזה ליצור תחושת נרדפות אצל המפגעים בגזרה. זה היה ככה במטרות של הפלוגה. ליצור תחושת נרדפות אצל המפגעים בגזרה, וזה מה שעשינו. אחד המפקדים היה לו רעיון יצירתי, קראו לזה פטרול חטיפות. בתוך הפטרול תפסנו איזושהי סמטה ככה די צרה בתוך קסבה אבו סנאנה, שממנה הייתה סמטה עוד יותר קטנה, ועמדנו כל השישה חיילים עמדו בתוך הסמטה היותר צרה, ושניים עמדו, עובר שם איזה בחור, איזה זלם עובר ברחוב, קופצים על שני החיילים, מכניסים אותו לתוך הסמטה, מדביקים אותו לקיר, אחד החיילים יש לו מצלמה והוא מצלם אותו. לוקחים על את התפזיין, את התעודת זהות, מעתיקים אותה, מחזירים אותה ומשחררים אותו. שום דבר לא נעשה בתמונות האלה. התמונות האלה נמחקו איך שירדנו מהפטרול. לא היה לנו שום צורך לעשות. הגדלת ראש של אחד המפקדים כדי ליצור תחושת נרדפות למפגעים בגזרה. בגלל שהמפגעים לא ברור מי הם המפגעים, אז מייצרים תחושת נרדפות אצל כל מי שנמצא בגזרה. שיספרו לחברים שלהם שצריך להיזהר, והחיילים פה יכולים לעשות להם כל מיני דברים.